כה בטרקלה אגוד לי בבר תכף חוזר אז למה את בוכה למה את בוכה אנשים הולכים אחריו והוא ממשיך לנדוד כל אחד חוטף נטע וכולם רוצים עוד לגעת לרגע לאחז לעולם והוא איש גדול יש מספיק לכולם אז מה פוחה גם איזו אישה אבל הם לא ביחד אהבה בלתי אפשרית וזה נוח לא ככה גבר של אישה אחת הלילה זו את אז למה את בוכה למה עוד בוקר הוא עלול להיקשר חי את עצמו עד הסוף אגו טריפ הוא כתב על זה שיר למה את בוכה למה את בוכה אגו טריפ סיבוב הופעות אגו טריפ